אנחנו כרגע אחרי סופת שלגים מטורפת. אני לא יודע איך נצא מפה. אני מקווה שנשרוד את הדרך חזרה. אתה בטוח שאתה לא רוצה להתקשר ליחידת חילוץ? וואי, איזה שלג. תשמע, עם השמש עוד מעט... איזה אימא, זה יחזיק עד כפר רופין. זה לא מחזיק, הפאדל שם. תדע שיש שלג על הגג, שיכול ליפול. תיסע לאט, שהשלג לא ייפול. אתה לא רוצה שיקרה לו משהו. זה לא יפה שלא השארתם בחרמון שלג, זה לא יפה. זהו. תראה, נגמר הכל, תראה. לא צריך לנסוע. זה הרבה יותר זול בשביל להביא את כל השלג שיש.